אם יש לכם משיכה לקובות, אתם הולכים להודות לי הרבה. מי קבע שאי אפשר לאכול קוב בדלת חמה בקיץ בן פורת יוסף? וואו. קבלו מתכון מנצח לקוב בדלת, שתי שיטות עיטוף שונות, ימבה של בשר בפנים השבח לאל. בואו נתחיל עכשיו. וופ, עם אפקט עריכה מגניב אנחנו חותכים בצל לבן, חתוך לקוביות, סלרי, דלת, חתוכה לקוביות, בשר שזרקתי מהשמיים עם שומן, 20% שומן, טיגון בעוצמה גבוהה עד שהנוזלים מתנקזים החוצה, מעברים לקערה על המקרר לאיזה לילה כמה שעות עד שהשומן ירד למטה. רק כשהוא ירד למטה צרו קציצות, זה ילחץ למקפיא. על הסולת, קורקום לצבע יפה של הקוב במעט שמן מים, מערבלים את כל העסק, מנוחה איזה 15-20 דקות, מייצרים כמו פיטה כזה, דקה, את הצ'ופצ'יק מלמעלה מוציאים, שיטה שנייה, ביצה, סולת, ביצה, סולת, ויש לכם עיטוף דקיק! קלטתם? בום, זורקים את הבצל מהשמיים, מייצרים את כל המרק הזה, מעט מלח, פפריקה מרוקאית, כמון, קורקום, אבקת מרק אם רוצים, רסק, די עם הרייש הזאת כבר, כל הפרודוקטים ש... פטק, את הסלרי, את הדלעת, את הדלורית גם כן, הכל כתוב ל... כל הזה רוצים את כל הבפנים, את הגרעינים, תעשו מה שאמרתי, בן פורת יצא לכם רק של השמחות יעני. שימו 3/4 כמות של מרק שהוא רותח בלבד, זרקו תקובה, כפויים, 40 דקות בישול בערך. אבל לא, פרגנו לי בלייקים, אהבתם, זה חינם, ביי.